וזה הדבר היפה ביותר אולי בספורט הזה, הכבוד הגדול שרוכשים הספורטאים אחד השני. אנחנו בתוך הקרב יוצאים על הסיבוב הראשון, נועד להט, וגם אנחנו כאן ניקיטה איוונצ'וב בכפפות האדומות, להט ולחצה לבצע הבדלה וגם והנה אוצ'ימטה, להט פותח באוצ'ימטה, הישר מעולם הג'ודו. עכשיו ציון דיין נאלץ לעצור רגע את הקרב, כי שני הלוחמים פשוט עפו מחוץ לחבלים. נועד להט ממשיך ישר לעוד הטלת ג'ודו. איוונצ'וב יצטרך להיזהר אם הוא לא רוצה את הקרב הזה על הקרקע. ציון דיין מקפיא שם את המצב, אתה רואה, כדי שהם יחזרו ממש לאותה תנוחה כאשר הם יוצאים מתוך החבלים. הנה עכשיו זה נפתח, הטלה יפהפייה מסוגו של נועד להט. אמרתי לך שהבן אדם הזה יודע את מה שהוא עושה כל שזה נוגע לג'ודו. עכשיו הוא מנסה לצאת מתוך החצי גארד הפתוח של ניקיטה איוונצ'וב לתוך הסייד קונטרול. נועד בעזרת שליטת ראש מעולם ההפקות, עכשיו הוא מוותר עליה, שם את הכתף שלו עמוק על הראש של ניקיטה. ציינו כבר שניקיטה איוונצ'וב זכה באליפות ישראל באגרוף, הוא מכיר את מימד העמידה בצורה מצוינת, אבל את העולם הזה הוא לא ממש מכיר, והנה עכשיו הוא מנסה שם לנער את נועד להט, וזה מצליח בשלב הזה אחרי שהוא סופג אגרוף אחד ביד ימין. נועד שולט עכשיו על הרגל של ניקיטה בניסיון לעבור את הגארד שלו. ניקיטה מודע לכך, אבל נועד מצליח עם הרבה כוח למשוך את הרגל של ניקיטה ולעבור את הגארד. נועד עושה בשכל, הוא ישר מוריד את הקרב לקרקע, ועכשיו הוא גם במאונט. הוא רוצה שם ציון דיין. ציון דיין עכשיו מטרה ונועד להט. על מכה לאחורי הראש. כן, מכה אל העורף, זה מה שמסמן שופט הזירה, מכה לא חוקית אל העורף, ויכול להיות שגם יש לנו הורדת נקודה. ושים לב, ניקיטה מנסה להשאיר את הקרב בעמידה כמובן, עם קרקע, ועכשיו בריח יד בקפיצה של נועד להט. ניקיטה עם הרבה כוח יוצא החוצה, נועד עדיין לא מוותר על הבריח. עכשיו נועד בגארד מלא. הרגל שלו נסגרת שם מחוץ לזירה, ציון עוזר לו להוציא אותה החוץ, הגארד סגור של נועד להט. ניקיטה מלמעלה ינסה לתת כמה אגרופים, לעבוד עם הגראונד אנד פאונד. אגרופים של מתאגרף כמו ניקיטה יכולים להיות מסוכנים גם מתוך הגארד, לא חייבים תמיד לעבור לסייד קונטרול. האגרופים של מתאגרף הכי חזקים כאשר הוא עושה את זה בעמידה, תאמין לי. זה אין שום ספק, אבל מדובר בבחור חזק ולא הייתי מזלזל באגרופים שלו כאן מהטופקין. ואז האגרוף בדרך כלל מגיע מהעקב, עושה את כל הדרך, והנה, זאת העוצמה של האגרופים של ניקיטה איוונצ'וב. עכשיו נועד להט קצת יוצא החוצה מתחת לחבלים, אולי דיין ערני מאוד, אולי זה סוג של בריחה, אתה יודע. אני לא הייתי קורא לזה בריחה, אבל הייתי קורא לזה מהלך טקטי שנועד התחמקות, כן. הלוחם חכם מנצל את הזירה או את הכלוב בהתאם לאיפה שנערך הקרב בכל הדרכים, וזאת אחת הדרכים שאפשר לנצל את הזירה. אבל הנה המצב עכשיו חוזר בדיוק לאותה נקודה. השעון ממשיך לעבוד, יש לנו פחות משתי דקות עד לתום הסיבוב הראשון. נועד לא מרוצה מהעמדה, הוא טוען שהעמדה הייתה קצת שונה. זה מהלך קצת פזיז מצידו של ניקיטה איוונצ'וב. כן, מדובר בלוחם שזה לא הקרב הראשון, ולכן ייתכן שהוא קצת נרגש. ציון נותן לנועד זמן להתאושש מהמכה הלא חוקית, אני חושב שנועד מוותר על הזמן שלו. נועד טוען שלפני שהפרידו ביניהם היה לו את יד שמאל של ניקיטה בשליטה, יד ימין של ניקיטה בשליטה. ועשית ציון דיין יחזיר מיד את הלוחמים למרכז הזירה כדי שהקרב יוכל להתחדש בזמן ממושך. זה בדיוק מה שהוא עושה, עכשיו הוא מחזיר אותם ממש למרכז הזירה, בתוך הגארד נמצא שם ניקיטה איוונצ'וב. כן, נועד עובד עכשיו על הסוויפ, ניקיטה שוב הרבה כוח, מנסה לברוח החוצה, לתפוס את הסייד קונטרול, תסתכל איך נועד עובד עם הרגליים, לא נותן לניקיטה לצאת החוצה. עכשיו נשוק לי שלא תופס את הטופ גיים. עדיין מנסים, תשמע, כמעט לעצור את הנושא הזה של החבלים כדי להתחמק ולעשות אותם החוצה, אבל נועד להט עוסק על עבודה מצוינת, מחזיר את ניקיטה ממש לתוך ועכשיו הוא זוכה במאונט וניקיטה בשטרות. השאלה אם ניקיטה ידע איך לצאת מהמאונט הזה, גם הוא פה אחר באותה טקטיקה של הלוחמים שראינו כאן עד עכשיו, לחבק את נועד שעומד מעליו. נועד עם גראונד אנד פאונד שנראה יעיל מהעמדה שבה אנחנו נמצאים. יש עוד 20 שניות, קצת פחות 20 שניות עד לתום הסיבוב. השאלה אם איוונצ'וב מצליח לשרוד, עושה ציון דיין יפסיק את הקרב אם הוא לא יתגונן כמו שצריך. נועד עושה בשכל, יוצא להכנעה, הוא יודע שאין עוד הרבה זמן, הכנעה יכולה לגמור את זה ברגע אחד, בריח יד, יש עוד 4 שניות, האם ניקיטה יצליח לעמוד בזה? נראה שכן.
יש לו כמובן תוספת שנה של הזמן בגלל לעשות את הקרב נפסק. יהיה כמה שניות לנועד לאט לנסות ולגמור את העניין הזה, אולי כאן בנוקאוט טכני עם הגראונד אנד פאונד הזה על ניקיטה איוונצ'וב. הנה הדפיקות אשר מבצעות את 10 השניות האחרונות, גם ניקיטה איוונצ'וב שמע אותם, כמובן שלא מדובר בתוספת זמן, הזמן היה צריך לעצור כאשר ציון דיין הפסיק את הקרב, והנה עכשיו מגיע השאלה מה ניקיטה למד על הקרקע מדוד בנימין. בעמידה אנחנו יודעים שיש לו מה להציע. טוב, בוא נראה אם משהו ישתנה כאן מבחינתו של ניקיטה בסיבוב השני. ניקיטה איוונצ'וב בכפפות הכחולות, האדומות, סליחה. נועד לאט בכפפות הכחולות, ונועד נכנס ראשון. ודווקא נועד עכשיו נכנס עם אגרוף, ונראה שניקיטה מנסה אולי להטיל. וזה מקום שבו נועד יצטרך להיזהר, כי ניקיטה מסוכן מאוד בעמידה. אנחנו מזכירים לכם, מדובר באלוף ישראל באגרוף, אבל זה כאן מדובר בחבר משרד ישראל בג'ודו. הוא מצמצם טווח, מוריד את ניקיטה למעלה, וכרגע הוא מעליו בגארד. שופט ישיב אותם למרכז הזירה. ניקיטה מנסה לנטרל את יד ימין של נועד. השניים נמצאים ממש בסמוך לפינה של נועד לאט. כן, ועכשיו ניקיטה מסתובב ומוצא את עצמו בסוג של סייד מאונט של נועד, ועכשיו נועד במאונט, ועכשיו זה כבר בק מאונט, שני הוקים בפנים. ניקיטה מגן על הפנים שלו ומנסה גם ככה למנוע מנועד לחנוק אותו. נועד לא מתבלבל ומכה בו אגרופים עם המון מומנטום, המון תנופה. בינתיים הוא מנסה ככה לרכך את ההגנה שלו, אבל הוא צריך להביא בחשבון שאסור לו לפגוע בחלק האחורי של הראש של ניקיטה איוונצ'וב שמסתובב עכשיו, ועכשיו הוא נותן לו את הגרון וזהו. זה עדיין לא זהו, זה עדיין לא זהו. ניקיטה מצליח להכניס את הידיים חזרה פנימה ולמנוע מנועד גישה לצוואר שלו. נועד לא מתעקש על החניקה, ממשיך עם הגראונד אנד פאונד. הוא יודע שזה קרב של 3 סיבובים, ורק לסיבוב הזה יש עוד 3.5 דקות. הוא אמנם לא מתעקש על החניקה, אבל הוא בפירוש מנסה לבשל את החניקה הזאת, וניקיטה, הנה אתה רואה אותו כאן בתמונה, קצת מתבשל עכשיו לקום על הרגליים אחרי המנה הגדולה שהוא ספג, וזהו, זה נגמר. יש שם בעצם פנייה, יש שם פנייה אחרי הגראונד אנד פאונד הזה של ניקיטה איוונצ'וב, והנה אתה רואה אותה כאן ממש עכשיו. ייתכן שהפנייה הזאת היא פנייה מילולית. עוד יכול להיות שציון דיין החליט לעצור את הקרב. אנחנו נדע מיד עם ההכרזה של אלון. עכשיו אלון פדות כאן, הקרוב שלנו בזירה, מברר עם ציון דיין מה הייתה הסיבה של הפסקה של הקרב. האם זה היה פנייה עקב מכות, סאבמישן ויה סטרייקינג, או שזה היה עצירת שופט, מה שכמובן יסמן את הניצחון לטובת נועד בטכניקל נוקאוט. Ladies and gentlemen, referee Tion Dayan has called a stop to this contest in the middle of the second round, declaring the winner by TKO, נועד לאט! נועד לאט, הוא המנצח ניצח בקרב הזה בנוקאוט טכני. ציון דיין בעצם חס על ניקיטה איוונצ'וב. אז הוא נועד לאט עם הניצחון הזה, הוא מרגיש כאן מאושר, חיוכים גם בפינה שלו, נתן שם קרדיט לא קטן גם ליריביו לאימונים. בואו נראה את התקציר של הביצועים של נועד לאט מהקרב הזה. הנה, כאן הנה הטלה לרגל עמוק בפנים, הטלת מותן יפה מאוד. אפשר נכנס עוד פעם להטלה מאותו סוג, סליחה, זה הכניסה לניסיון לבריח יד מעופף, זה ניסיון אולי לדעתי כניסה למשולש. כאן אנחנו רואים דווקא את ניקיטה למעלה, מכה בנועד רגע לפני שהשופט מתיר לקרב לחזור לעצמו. נועד לא לוקח את זה קשה, נועד בחור עם המון קלאס, אנחנו רואים כאן. חלקים גדולים של הקרב הזה התגלגלו אל החלק החיצוני של הזירה, מתחת לחבלים, אבל בתמונת הקרב כולה, כאשר אתה מסתכל עליה, שלט האיש הזה, נועד לאט ביד רמה. בוא, אם יהיה לנו זמן הערב, אנחנו נדבר באמת על ההבדל בין זירה לכלום, בכל הנוגע לדברים האלה של היציאה מחוץ לחבלים, וכל המשתמע מכך. אבל הערב אין ספק שרואים כאן כמה קרבות גדולים, אף קרב עדיין לא הגיע להחלטת שופטים. נועד לאט מסיים את הקרב הזה אחרי הגראונד אנד פאונד המאוד מוצלח שלו. זאת האווירה כאן באנגליה.